אתם במרכז, מתחילת הדרך שלכם בג'וס פלאס ועד לדרגות הכי גבוהות, אנחנו כאן בשבילכם, אתם במרכז, אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים, נצא מגדרנו כדי לתמוך בכם, וזה מה שאנחנו עושים כל יום. וואו, מרגש מאוד. אנחנו מחכים לזה כל שנה, ואיזה כיף שזה הגיע. ג'וס פלאס זה שינוי של חוקי המשחק. You are all on fire and I'm feeling right now you're starting your momentum. מתרגשים נורא, זה כאילו האירוע שלנו, 500 איש, כולם אנחנו מכירים, כמעט כולם באופן אישי, כיף פה, מקסים פה. הם חלק מהסגל האולימפי של נבחרת ישראל. Everybody in this business has got your why. You all have a reason to be here.